אם אתה מייצג חברה אמריקנית המעוניינת לקנות מחוואווי, יצרנית הטלקום הגדולה ביותר בסין, כדאי שתמצא ספקית ציוד אחרת. אם אתה דואג לקניין הרוחני שלך, אם אתה דואג לפרטיות של הצרכנים שלך, ואם אכפת לך מהביטחון הלאומי של ארצות הברית. זאת, לדבריו של מייק רוג'רס, יושב ראש ועדת המודיעין של הקונגרס האמריקני. החל מנובמבר שעבר הוביל רוג'רס וחבר הקונגרס דאץ' רופרסברג חקירה שהעלתה כי לחברות התקשורת הסיניות חוואווי וזיטי יש קשר הדוק עם המשטר הקומוניסטי הסיני, ועסקיהן בארצות הברית עלולים להוות איום על הביטחון הלאומי. הוועדה פרסמה השבוע את ממצאי החקירה. הפאנל שהתכנס בעניין בקונגרס ציטט האשמות מהימנות, אם כי אנונימיות, של מומחי תעשייה ועובדים בהווה ובעבר של חברת חוואווי. בפאנל נאמר שהייתה הוכחה שהחברה הסינית יכולה להיות מעורבת בשוחד ושחיתות, התנהגות מפלה והפרת זכויות יוצרים. מייסד חוואווי רן שנפיי הקים את החברה לאחר שעזב את הצבא הסיני בדרגה בחירה, וקשריו עם הצבא ידועים. לדברי גורמי המודיעין האמריקני, סין נמצאת במקום הראשון בעולם בניסיונותיה לריגול כלכלי נגד ארצות הברית. על פי חדשות בלומברג, המניות של ZTE נפלו השנה ב-48% בעקבות החקירה הקפדנית שנעשתה לאחרונה בארצות הברית. לאחר הדיווח בקונגרס, הודיעה חברת סיסקו מערכות על ביטול שותפות במחירות עם ZTE. לדברי רויטר, סיימה סיסקו את השותפות עם החברה הסינית לאחר חקירה פנימית לגבי הטענות כי ZTE מכרה ציוד מחשבים של סיסקו ושל חברות אמריקניות אחרות לאיראן, ובכך הפרה את האמברגו האמריקני על איראן. שתי החברות הסיניות ודובר משרד החוץ הסיני הונג לי גינו בפומבי את השימוע בארצות הברית כפוגע וחסר יסוד. מייק רוג'רס, יושב הוועדה למודיעין בקונגרס, לא משתכנע מהטענות הסיניות ואומר, עצתנו למגזר הפרטי היא זו. חובתך היא לשקול הגנה טובה יותר על המידע וההשלכות על הביטחון הלאומי כשאתה מקבל החלטות עסקיות, ואנחנו לא היינו ממליצים לעשות עסקים עם שתי חברות אלו. העיתון הסיני שינחוה שבשליטת המשטר דחה דוח של הקונגרס כדוגמה למנטליות של מלחמה קרה, ומרמז כי השקעה סינית יכולה להציע הזדמנות תעסוקה לכלכלת ארצות הברית הנמצאת בהאטה.